נכבד, בוקר טוב. ו... אז זה היה חוק הפתע. הוא אומר עד כמה אתם מרוכזים, ועד כמה החיים שלכם השתנו בעקבות הקורס. אפשר לומר כמה, מה הסביבה שלכם חושבת על כך. עכשיו, אנחנו נמצאים בצומת נוספת, שפתחנו בה לפני שבוע. אבל לפני זה הערה גלובלית על המבנה, אנחנו מתקרבים לסיום הקורס. אני שם מזכיר לכם שיש לנו שיעור נוסף, כלומר יש לנו עוד שבועיים ברציפות באותן שעות, באותו מקום. מאחר שהקורס בנו כפי שהוא בנוי, אנחנו את חלקו הראשון הקדשנו למתודולוגיות, למונחים, לכמה מפות כלליות מאוד. אחר כך עברנו פיסה פיסה של מחוזות נונסנס, כלומר עברנו על שלושה סוגים של נונסנס עד היום. אחד מהסוגים האלה התפצל בתוכו למסעות זמן וליחסי בורא ברור והיפוך מערכות יחסים של סיבתיות. עכשיו אנחנו עוברים למעין תחנה רביעית. בשבוע הבא אני רוצה להקדיש שיעור אחד ללואיס קרול. זה אפילו לא תחנה, זה מעין חוב. בסופו של דבר אנחנו מזהים את הקור שמתוכו כל תופעת הנונסנס בספרות יצאה. אנחנו מזהים עם לואיס קרול, מגיע לו במובן זה להיחשב כראשון לאומני הנונסנס הגדולים של זמננו, של הזמן המודרני. ולכן אנחנו נקדיש בשבוע הבא פשוט הרצאה אחת ללואיס קרול, לדברים שונים אצל לואיס קרול, לקריאה פילוסופית של אליס ושל דברים אחרים אצלו, ואז יהיה לנו עוד שיעור אחד לסיכומים ורטרוספקטיבה ולאותה שאלה שאנחנו כבר מתחבטים איתה זמן מה, כלומר הערך של הנונסנס, או כמו שאנחנו קוראים לזה הסנס של הנונסנס, הסנס של אומנות בכלל, ואנחנו כבר מתקרבים לשם. יתרה מזו, היום השיעור הזה מתפלג במובן מסוים לשני ניואנסים, לא לשני חלקים כיוון שמדובר היום בנושא אחד, אבל יש בנושא הזה שני ניואנסים. ניואנס אחד פתחנו בו ומיד נמשיך, והוא קשור בעיקר בתמונות מסוימות של רנה מגריט, שאני אישית הייתי קורא להן תמונות מטאפיזיות, כפי שתראו מיד. זו קבוצה גדולה מאוד של תמונות שאני אביא מתוכן ארבע בלבד, או חמש מקסימום אם מספיק. ואז אנחנו נעבור לדיון בקפקא. הדיון בקפקא יאפשר לי לעלות קומה מבחינת השדרוג או המדרוג של אומנות הנונסנס כאומנות, ולהתחיל ולהתקדם לקראת השאלה שגם השמעתי כאן לפני שבוע, היינו, מה בעצם ערכו של נונסנס כאומנות, אם בכלל? כי קפקא, כפי שאנסה להראות לכם בשיעור קצר, הוא אמן נונסנס, הוא גדול אמני הנונסנס, בוודאי, והוא אחד מגדולי האמנים של המאה ה-20, ולכן כאן יש לנו מפגש שמשמש מבחינתי כמנוף לענות על השאלה כיצד הנונסנס משרת אותנו בתור אמנות. אז אם כך, אלה הם שני חלקי ההרצאה של היום. אתם גם צוידתם בתרשים שרובו ככולו קשור בקפקא, ובתחתיתו יש טקסטים מסוימים כדי שתראו אותם מול עיניכם כשאנחנו נקריא אותם כאן. אבל תחילה אנחנו חבים חוב למגריט. פתחנו וראינו כבר לפני שבוע תמונה או שתיים, ואנחנו עכשיו ננסה להבחן את התכלית ואת הדרך. רנה מגריט כבר היה כוכב אורח לא אחת בקורס הזה, והייתי יכול כמובן להקדיש לו קורס שלם ויותר מאחד, כי הוא אחד האמנים הרבגוניים של המאה ה-20 והמעמיקים והאניגמטיים, החידתיים. אבל יש למגריט קבוצה שנפרסת על פני 30 שנה ומעלה של תמונות בשמות שונים ומשונים, עם דגש על משונים, כפי שתראו מיד. ואני פותח כפרולוג לקבוצה הזאת בתמונה שלא שייכת לקבוצה הזאת, אלא לקבוצת התמונות הקודמת שאנחנו ראינו אצל מגריט, ואנחנו נעיין בעיון חטוף. לא, הטעות שלי כנראה. כן. 1958, חופשתו של הגל, לא פחות, אני חוזר ומדגיש, אצל מגריט, הכותרת או השם שהוא ייצר עבור
יצירת אומנות פיקטוריאלית, כלומר מה שאנחנו קוראים תמונה, השם הוא חלק אינטגרלי, אפילו אפריז ואומר לעתים קרובות המנגנון העיקרי של התמונה. אתם בוודאי אחדים מכם מכירים דיונים ב-30-40 השנים האחרונות, הם הפכו פופולריים מאוד בעקבות אנשים כמו ברייסון, חוקרי אומנות כאלה ואחרים. יש דיונים על הקשר, על הדיאלקטיקה שבין התמונה והמילה, על כך שאנחנו בעצם לא יכולים להפריד בין טקסטים הפרדה כזאת תמימה כמו שהפריד לסינג בזמנו, בין טקסטים מוזיקליים וטקסטים של אדריכלות. בעצם בסופו של דבר, הרי אנחנו, כפי שכבר אמרתי כאן, נמצאים בעצמנו בתוך קונטקסט, דיברנו על כך לפני שבוע, והקונטקסט פירושו שאני סופק טקסטים, אני סופק טקסטים תמונתיים, האם המוח שלי יכול להשתחרר מהתיוג והאפיון של טקסטים תמונתיים באמצעות מילים ומושגים? איך? אני מקווה שהדבר שאני אומר כרגע ברור. ממילא מוחי לעולם לא תופס תמונה סימפליסיטר, תמונה כפי שהיא, פרסה, אין משהו כזה. הרי המוח שלי בלב הכי תופס כאן נניח מטריה. ברגע שאני אומר מטריה זה כבר לא תמונה. מרגע שאני אומר מטריה, או הווה אפילו נדייק ונאמר מרגע שאני חושב מטריה, אני לא צריך לומר זאת, אני כבר נמצא בתוך מערכת מושגים, מאחר שמגריט מבין זאת היטב, אולי יותר מכל אומן אחר בתחום הציור במאה ה-20, הוא משתמש ומייצר את מערכות הנונסנס שלו על ידי התנגשויות בין אם מפורשות או אקספליציטיות ובין אם חבויות אימפליציטיות בין המושג במה שהעין רואה. ואז האופן שבו אני מנסה לגלגל את השם של התמונה על התמונה, או להפך, לכלול ולהכיל את התמונה בתוך השם, זה אולי מייצר את הציר המרכזי ואת המסקנות העיקריות של היצירה. היום אגב, בשנות ה-30 וה-40 הביטוי אומנות קונספטואלית לא היה רווח, הוא לא היה בשימוש. היום, ב-30 השנים האחרונות, היינו פשוט קוראים לו במובן הזה אומן קונספטואלי, כי הוא הרי מפעיל את הקונספטים ומשתמש גם בציור. ועכשיו מה אנחנו רואים כאן? אלמלא הציור נקרא כפי שהוא, אז הייתי אומר שהוא שייך לדור הראשון שאנחנו סקרנו כאן של ציורי מגריט. כלומר, מה שיש לנו זה שוב סיטואציה שיש בה איזשהו סוג של מחויבות לא נכונה מבחינת המודל המוסכם של המציאות שלנו. לא זו בלבד, מטריה יכול להיות, כלומר לו המטריה הייתה כאן בגפה, זה לא היה מורר בשום תהייה. מאחר שעל המטריה ניצבת כוס או משהו מסוג זה, לא הבחנתם בזה? אחרי שאני תורח ואמר 9 הרצאות? יש פה מטריה ועליה כוס שקופה. אני לא יכול להוריד. מיכאל, אתה יכול קצת או להוריד את התמונה או להרים את התקרה? טוב. תודה. מאחר שזה המצב, אז אני לא מבין את המצב. עד כמה אני לא מבין את המצב? כבר היינו כאן מפלצות, היגיון, הרבה יותר ברוטליות. מה בסופו של דבר אני רואה? אם אני שואל את עצמי איך זה ייתכן, שוב, זו מין שאלה טריוויאלית הפעם. באמת שראינו כאן דברים הרבה יותר מוזרים להיגיון שלנו. אבל אם אני מתחיל או חוזר וזוכר שאני אדם חושב, ושיש לי פה תמונה אחת, אז אני למשל יכול לשאול את עצמי מה הקשר בין כוס ובין מטריה. יש ביניהם קשר, כי כל אחד מהחפצים האלה קשור במים. אמת? באופן כלשהו, בנוזלים. אלא שהקשר, אם אני ממש עכשיו חורד בו בניתוח יותר קפדן, אז הקשר יש בו סוג מסוים של סתירה. כיוון שכוס משמשת לאכלת מים, לקליטת מים, כדי להשתמש בהם, המטריה משוחחת או מפרידה בינינו, ביני ובין הגשם.
יש פה איזשהו סוג של שימוש הפוך שאנחנו רגילים בכל אחד משני החפצים האלה. עכשיו הבה נלך לשם של היצירה, חופשתו של הגל. ואני מזכיר לכם שהגל הוא מגדולי הפילוסופים בכל הזמנים, 1770, 1831, והממציא הגדול בין שאר הדברים של המושג דיאלקטיקה. בדיאלקטיקה, שלא זה המקום כמובן אפילו להגדיר לכם זאת, בכל זאת, רק כדי שנוכל להשתמש בביטוי, הדיאלקטיקה לצורך העניין משמשת לאפיון יחסים של תלות הדדית שמפיקים מתוכם סינתזה שהיא גדולה יותר מסך חלקיה, והיא היא המציאות אם בכלל. ועכשיו אני, כשזה נקרא הגל, זה מייצר בי את המושג דיאלקטיקה. ואם אני מדבר על דיאלקטיקה ואני שואל את עצמי מה הדיאלקטיקה בין כוס ובין מטריה, אז אמרתי קודם, שני אלמנטים האלה קשורים במים. אלא שעכשיו אני חוזר ומעיין שוב בשם היצירה, וממש צריך להתקצף, כיוון שהמכה האחרונה של מגריט היא להתחיל עם המילה חופשתו. אם זו חופשתו של הגל, אז כנראה שלא עוסקים פה בדיאלקטיקה, לא? ולכן אנחנו למדים מהתמונה הזאת כמה וכמה דברים. ראשית, שציור נונסנס או יצירת נונסנס, אפילו לא כדאי לקרוא לזה ציור, יצירת נונסנס, כי יש בה אלמנטים מכמה וכמה אומנויות, במקרה זה, קודם כל אמורה לפעול על השכל. את זה אמרנו כבר כאן בכל מיני צורות, אבל לא בצורה נחרצת. אי אפשר לגשת לאומנות נונסנס בלי הפעלה מסוימת של מנגנונים קוגניטיביים. כי האתגור שאומנות הנונסנס פועלת באמצעותו הוא קודם כל שכלי, הוא קודם כל קוגניטיבי, הוא לא פרצפטואלי. אני לא יכול להביט בעולם בעיניים תמות, אני זקוק לסוג מסוים של התפכחות קוגניטיבית. ולכן כבר דומני שאפילו מהציור הקטן הזה, האחת מיני רבים מאוד של מגריט, אני חייב לנסוק לאיזשהו סף של התבוננות בעולם, שאם אני עכשיו אכנה אותו ביקורתי, אני חושב שזה לא הרחקת לכת. אני מתבונן עכשיו בעולם באמצעות הציור הזה בעיניים ביקורתיות, לא ביקורתיות במובן של שולל, ביקורתיות במובן המדעי ובמובן שמשתמשים בו ב-40-50 השנים האחרונות בתחום הפילוסופיה, הביטוי קריטיקלי. אני לא תמים כלפי המציאות. אני מסתכל במציאות מתוך כוונות דקונסטרוקטיביות, מתוך כוונה לפרק, מתוך כוונה להתרחק, to detach myself, ולראות את הדבר מזוויות חדשות מפרספקטיבות וכן הלאה. יתרה מזו, מגריט, לכאורה צייר, שאתם יודעים, אנחנו לא מדברים על מגריט כמו שאנחנו מדברים על בורחס או על נבוקוב ועל ג'ויס, כלומר אחד האינטלקטואלים הגדולים של המאה ה-20, לכאורה הוא צייר ותולו, אם תסלחו לי על הביטוי, לא אמור להיות פילוסוף. אבל הוא כן. ויתרה מזו, הביטוי שאני השתמשתי בו כאן בצורה מהותית מאוד לפני שבוע, שב וחודר לתוך הסיטואציה, והביטוי הוא אינטר-טקסטואליות. אינטר-טקסטואליות. אני נמצא בתוך ריבוי טקסטים, כי אני צריך ללכת מהציור הזה לשם מכובד מאוד מהפילוסופיה, ללכת מהשם הזה אל סוג מסוים של עשייה שלו, כלומר, אם כרגע, כל מה שאני יודע על הגל זה שהוא נולד באמת בשנה מסוימת והיה פילוסוף, מין ערך מינימלי של אנציקלופדיה זוטרה, זה לא נותן לי כלום עם הציור. אני צריך ללכת למושג דיאלקטיקה, ולדעת עליו משהו. בלי הגל ששואב לתוך הציור ומייבא את הביטוי דיאלקטיקה, אני מאבד כנראה את הפן המרכזי ואת התמטיקה העיקרית של הציור הזה. ולכן, אני עובר מציור לפילוסוף, מפילוסוף הייתי קורא לזה מושג פילוסופי שהוא פרי עשייתו. המושג הזה מטיל את עצמו על האלמנטים המתנגשים בציור. אני חוזר לשם ואומר, אבל ראו מה הוא אומר, חופשתו. זאת אומרת שהגל עכשיו לא בפעולה. אני סתם עוררתי את אורח הרפאים של הדיאלקטיקה. ורק עכשיו, ברגע שחזרתי לחופשתו וסובבתי מחדש, גלגלתי ב-180 מעלות חזרה את כל הדינמיקה של הציור, ולמעשה הציור הפך למין יציאת פואנטה, כיוון שכשחזרתי לחופשתו נאלצתי לבטל דברים שאמרתי קודם, רק עכשיו נסתיימה הדינמיקה, והציור הזה הוא דינמיקה, ואם תשאלו דינמיקה של מה, לא דינמיקה של מבט, דינמיקה של מחשבה. עברתי פיסה דרך מסוימת, איבדתי או נקראו לי אחדות מהרשתות המשרתות אותי בחיי החשיבה הרגילים שלי, הייתי בתוך טריטוריית נונסנס. עכשיו,
אני שואל אתכם, שאלה שקרצצה, ועכשיו אנחנו ניתן עליה דעתנו בצורה מלאה יותר, מה כאן חשיבותה של השפה? אז כבר לואיס קרול, לא כבר, הוא מהראשונים והגדולים, שגם בשני ספרי אייבס, גם אחר כך בספר המאוחר יחסית הצייד על הסנהג, שגם אולי נזכיר אותו אם יהיה לנו זמן בשבוע הבא, וגם בסילבי וברונו, ובעוד דברים שהוא עשה, היה מהראשונים של הפילוסופים של השפה בני המאה ה-20, למרות שהוא מת לפני המאה ה-20. כיוון שכפי שנראה בשבוע הבא, ואלה סיטואציות ידועות מתוך לואיס קרול, השפה בוגדת שוב ושוב באליס ובשאר היצורים, גם של ארץ הפלאות וגם של ארץ המראה. היא בוגדת בהם, על ידי שמות, על ידי פרזות, על ידי תבניות סמיוטיות, על ידי כל מה שרק אפשר להיות על הדעת. ולואיס קרול מקדים בעיסוק המרכזי ובהיפוך של היחסים בין המחשבה והשפה לטובת השפה, הוא מקדים את ויטגנשטיין למאוחר, הוא מקדים את ג'ורג' אורוול, הוא מקדים את הפילוסופים הגדולים של המאה ה-20, שאנחנו נותנים להם מין שם גורף וקוראים להם התפנית הלשונית, שהיא אחת התנועות המרכזיות של המאה ה-20 בפילוסופיה משנות ה-20 והלאה, ומגריט הולך בעקבותיו, כי עכשיו מגריט, שכבר סיבך אותנו לא פעם עם חלקי שפה שהוגדרו באמצעות שמות וגרמו נזקים מצטברים ודינמיים ולפעמים היפוך מלא במה שהעין רואה, אומר אולי שהעין אינה רואה כלום, רק המוח מביט. העין אינה אלא מכשיר תמים שאמור לצייד את המוח בממצאים ובמאגר, אבל התהליכים של העיבוד הם מוחיים או שכליים מובהקים. אלא ש, כי זו רק תחנה שנייה מתוך שלוש הכרחיות, גם השכל אינו חופשי למעשיו, ובוודאי אינו יכול אפילו לקרטע ממקום למקום בלי מתווך או מידיום אחד אלמנטרי טבוע בנו או נרכש, על זה יש תיאוריות שונות, ושאנחנו לא יכולים לחמוק ממנו לשום פינה שקטה ולו להרף עין, והיא השפה. העין משרתת את המוח, המוח משועבד לשפה. והשפה, לעתים מתפרעת, מפסיקה לשרת אותנו כפי שהיינו מצפים, מפתיעה אותנו, הורסת את הפרדיקטביליות של הרגע הבא, כלומר את היכולת שלנו לצפות מה עומד לקרות, והופכת לכלא. וכאן המפגש בין מגריט ובין קפקא. למעשה, ברגע שאמרתי השפה הופכת לכלא, נתת לכם אחת מכמה נוסחאות שאפשר באמצעותן לאפיין את המעשה הגדול שנקרא קפקא במאה ה-20, ולכן לפני שאנחנו פונים לקפקא ולכמה קפקאינים, כלומר יורשים שלו, אז אנחנו נציץ בכמה ציורים נוספים של מגריט ותראו מה הוא עושה לשפה, מה הוא עושה למחשבה. אני כבר לא מדבר על העין, כי העין מאבדת כאן כמעט לחלוטין את הדומיננטיות שלה ואפילו את הנוכחות שלה. העין היא רק מכשיר מאוד מאוד מקרי שמתווך ביני למה שאני רואה, ואז המוח נכנס לפעולה. הוא נכנס לפעולה, אבל הפעולה מופרעת על ידי מלכודות כאלה ואחרות, והנה המלכודת הראשונה. טוב, 1928, אולי הדוגמה הפשוטה ביותר מאלה שאני עומד לענות לכם. המסכה הריקה. נתחיל מהשם המוזר, המסכה הריקה. עכשיו, מה יש לי פה? למעשה השאלה היא, מה אני רואה? מה אני רואה? אז תראו מה מגריט מכריח אותי לראות. אני הולך משמאל, אני רואה שמיים, אני רואה בילון, אני רואה גוף אנושי, או יער, כאן החוצפה עוברת כל גבול, ובסוף אני רואה חזית של בניין, ועכשיו של בית. ועכשיו, האם אני רשאי לדבר כך? ואני שוב אומר, אני מביט בתמונה, כמו שאני מביט בטבח מגיני מדריד שרת לכם, או בעקדת יצחק, או בכל תמונה אחרת. ואני רואה, אני רואה את עקדת יצחק, הרי עכשיו מגריט מתעתע בי את התעתוע האכזר ביותר שישאל לו אותה לדעת.
כאשר אני, שוב, אני רק משתמש בתמונה שכולם מכירים וגם ראינו אותה כאן, כשאני מביט באותו טבח מגידי מדריד של גויה, ושואלים אותי מה אתה רואה, אני אומר, טוב, בסוגל, אני רואה ציור של, כן? ועכשיו אני מספר את עולם ההתרחשות, אני אומר, הנה מגיני מדריד, הנה חיילי נפוליאון, כמה שאני מבין. לעתים אני צריך אינפורמציה היסטורית מסוימת, לעתים די בכך שאני אומר, הנה אני רואה אדם, הנה אני רואה דיוקן, טוב, זה דיוקן של האפיפיור אינוצנטיוס, אולי לא, אני אפילו יכול לומר, זה דיוקן של מי שאני לא יודע מי הוא, אני צריך לשאול מומחה, אבל ברור לי שזה דיוקן של אדם. עכשיו, האם אני בכלל יכול לדבר כך, כאן? האם אני בכלל יכול לדבר? אני חוזר לאותה טענה שהושמעה פעמים ובווריאציות שונות בקורס הזה, שהקלות של השיח שלנו, של הדיסקורס, הקלות המורגלת שלנו מאז שלב של תינוקות, לארגן את העולם באמצעות שפה, היא בדיוק אחת מתחנות המכס שכל אומנות נונסנס המכבדת את עצמה מפוצצת ממש בראשית הדרך. אני לא יכול למעשה לדווח לכם על מה שעיניי רואות, כי עיניי לא רואות בלי המוח. והמוח רואה משהו שונה כאן מהעין. והשאלה היא, האם אני יכול בכלל להכריע ביניהם? לאיזה דרך? כיוון ששוב, אם אני אתאמן, אומר לכם, אני רואה משטח בהיר שעליו ארבע חלוקות, אגב, במתכוון לא ממש סימטריות ולא באותו גודל, ובכל אחת רשומה מילה. אבל זה לא נכון. זה לא נכון. שום פרסומאי לא יסכים להערכה כזו של המצב, כיוון שאני לא רואה מילה, המילה יש לה משמעות, ואני מקווה שתסכים אותי שאני קודם כל רואה משמעות, ואני צריך ממש להתעקש ולהפוך לפילוסוף של שפה, או לבלשן פרימיטיבי, כדי לומר לו, אני לא רואה משמעות, אני רואה מילה, כי אני רואה סייל. אני לא רואה אותיות, אני לא רואה עיקומים של גרפים, נכון? אני רואה סייל. ואני מבין מה זה סייל. אני אומר, אני רואה שמיים. אני תופס שמיים, אני לא רואה שמיים. אבל מישהו כאן כתב לי שמיים. ועכשיו, זה משבש אותי. אחרי זה, אני עובר למשהו מאוד דומה, ולכן גם זה היה אמור להיות שמיים. כלומר, אם זה שמיים, גם מה שמתחתיו היה אמור להיות שמיים. אבל זה לא שמיים, זה וילון. יש איזשהו קשר בין שמיים ווילון? יש קשר של סתירה מובלעת. שמיים זה משהו בהיר, משהו עליון, וכן הלאה, וילון זה משהו מסתיר, משהו חבוי. יש משהו כאן, איזשהו סוג. אתם זוכרים, הרי דיברנו על כך כבר, שאנחנו לא מתעסקים תמיד בסתירות, כלומר במין מצבים גדולים, בוטים, של חומר נפץ שמתפוצץ בפנים, אלא אנחנו לעתים, בנונסנס, מגיעים לאיזושהי רשת קצת מחוררת, שיש בה כל מיני סדקים וחרכים, והם נצברים עד, לא איזושהי התפוצצות אחת גדולה. והנה כאן אני אומר, אם זה סייל וזה רידור, מה, איך זה? כל אחד שונה. ואחר זה אני עולה לקומה עליונה מימין, וכאן אמרתי, מגריד מחציף פנים, וגורם לי נזק מחשבתי נוסף. כי אני אומר, טוב, הבינו אותי את התחבולה. הוא כותב מילים. המילים יש להם משמעויות. אני חייב לפענח את המשמעויות. ועכשיו הוא כותב, גוף אנושי. אבל בסוגריים, אתם יודעים, הסוגריים מסבירים את מה שכתוב, הוא כותב, או! יער! כלומר, כבר התרגלתי, כבר הבנתי את חוקי המשחק, כבר התחלתי לשחק כמו שמגריד דורש ממני, ואמרתי, אוקיי, מילים עם משמעות, אני תובס את המשמעות, אני מוכן לקבל את הדין, איך אני יכול לתפוס משמעות? שאותו אלמנט שאינו אלא המילה, הוא או גוף אנושי, או יער. איך ייתכן בכלל? המשחק התפרק, וגם אם לא נספיק בדיון הקצר המובטח בלויס קרול לעסוק באותה סצנה שכבר הזכרנו כאן, ששם מוצאת אליס את עצמה ברוח גדן ביטגנשטייניאנית, בתוך מקום שאין בו חוקים, וזה אותו משחק קריקט שכל החוקים שלו פשוט לא רק דיפוזים אלא גולשים ממקום למקום. אז זה מה שאני עכשיו חש בשפה, השפה חדלה לשרת אותי. אני לא מבין איך השפה יכולה להצביע על או גוף אנושי או יער, והאו הזה עם הסוגריים עוד כביכול אומר שזה אותו דבר, שאני יכול לבחור לי כי זה או-או.
ולבסוף אני נרגע קצת. חזית של בית. אגב, לא במקרה הגענו לכאן, חזית של בית, מפנת הרגש שאולי עולה לרגל הציור, הוא הדבר הקל ביותר לומר. כלומר, הרבה יותר קל לי כבר להסכים שמה שאני רואה זה חזית של בית מאשר בילון, שמיים או גוף אנושי. כלומר, יצאתי למין מסע, המסע הזה הלך והחביר מתחנה לתחנה, הגיע לשיא החומרה שלו בתחנה השלישית ונרגע במרכאות בתחנה הרביעית. שוב, יש לי דינמיקה נוסנסיקלית, יצאתי למסע קוגניטיבי. ובמהלך המסע הקוגניטיבי נאלצתי להשיל בחרפה את השפה שחדלה לשרת ושלא שרה למרותי ולא מאפשרת לי לבנות את היחס ביני לעולם ואת המושג מציאות כמו שאני רגיל. נמשיך? הפעם סידרתי אותם לפי סדר קרונולוגי, זה 1929. טוב, 1929, קודם ראינו ב-1928, כבר ראינו גוף אנושי. כן, בבקשה. לא גוף, אלא... כן, כן, בבקשה. כן, בקודמת, כן? כן, המסכה הריקה. נכון. מסכה ריקה? זה מסכה ריקה? זה מלא בגדוש. מלא בגדוש בסתירות. ביומרות קוגניטיביות, בטיסות מציאות במרכאות שאינן מתיישבות וכן הלאה. טוב, עכשיו היצירה הבאה שכבר היה לכם מבט חטוב בה, נקראת מראת הקסם. מראת הקסם. וכאשר אני מניח, או הלכה בלבד, שאדם ב-1930 שומע את הביטוי מראת קסם, הרי כמו גם ב-1950 או ב-1970 מבצבץ איזשהו זכר חבוי רחוק מתקופת הילדות ואומר לו מראת קסם שעל הקיר וכו', מראה שמשקטת אותי, מאיפה כאן הקסם? יש פה איזשהו ביטוי קובל שגם קובל אותי לעבר מסוים של אגדות ילדים שכל ילד שפוי עם ילדות הגיונית בוודאי עמד מולה. עכשיו טוב, במה שיש לי כאן, הפעם זה משהו שנראה יותר כמחבט, אף כי אולי יכול להיות סוג מסוים של מראה, אלא שאין בה זכוכית. האם אני כבר חושב שזו איזושהי מראה כזו שנמצאת לי באמבטיה למראה קטנה, נניח, אבל איפה הזכוכית, כלומר איפה החלק העיקרי של המראה, איך היא יכולה לשקף, ומה היא עושה, מה שהיא עושה, זה שוב לחזור, והפעם להחזיר אותי, למערכת שאקרא לה אינטרה-טקסטואלית, לא אינטר, אלא אינטרה, כי הרי ב-1928, ולכן הפעם סידרתי אותם כרונולוגית, נותן לי, מגריט, כבר מבט דומה, בני אותה משפחה, אני חייב להיזכר בבן המשפחה הקודם, זה שאר בשר או שאר רוח של מה שאני רואה עכשיו, ואני כבר ראיתי שם גוף אנושי, והגוף האנושי שם, היה או יער, וכאן אני רואה גוף אנושי בלבד, המבוכה הקוגניטיבית שלי מתאבד. אומר עכשיו, שוב כמין פתיח לעתיד הנרטיבי שלנו בעוד כמה דקות, אנחנו נמצאים בטריטוריה קפקאית. אני לא מאמין שמגריט היה יכול לייצר יצירות כאלה ב-1910. אלה יצירות שטבוע בהם חותמו של קפקא. אף כי אם להיות נאמן להיסטוריה, אז ב-1928 או 29 או 30 מגריט לא יכול היה להכיר את קפקא. אנחנו נדבר על ההערה של בורחס. בורחס במאמר חשוב על קפקא, קפקא במבשריו, השמיע הערה שהיא כמעט נונסנסיקלית, כי לכאורה היא סותרת את ההיגיון, ולכן בסופו של דבר יש בה מין נופך של אוסקר ווייט, כי אני מבין אותה לעומק אחרי שאני חושב בה מקביש להרהור נוסף. הוא אמר שאנחנו יכולים לגלות את מבשריו של אדם, למשל כמו קפקא, רק אחרי שהוא פועל. המבשרים באים אחר כך, הוא אמר. הפרקורסורים באים אחר כך. כי רק אחרי שאני מכיר את קפקא, אני מבין שבלזר כתב כמו קפקא, לא ממש קפקא, אבל כמו קפקא, 4-8 שנים לפני קפקא. ועכשיו, אחרי שאני מכיר את קפקא,
אני מבין שהסיבוך בין הקוגניציה והשפה, בין האדון והמשרת, והמפתי דמתי של לואיס קרול שואל בצורה מאוד חזקה את אליס, השאלה היא מי הוא האדון, who is to be master? אני או השפה? השפה שולטת בי או אני שולט בשפה? השפה כאן שולטת בי או אני שולט בשפה? האם אני רואה מה שהשפה הזאת מחייבת אותי לראות או לא? האם השפה נותנת לי כאן תמונה של גוף אנושי או לא? תאמרו לא. ואז השאלה היא, האם אתה יכול לתפוס משהו שלא באמצעות השפה? והתשובה היא שוב לא. ולכן הסתירה מגיעה לסיעה באותה תמונה שאנחנו חותרים להגיע אליה בשלישית בקורס הזה, ומיד נגיע אליה, אבל לפני זה עוד תחנה, והנה היא, ואנחנו מתקדמים ל-1930, ולדבר הזה. עכשיו, שוב, מה יש לנו כאן? הפעם יש לנו שש פיסות מציאות. אין לי ברירה, שוב, להתייחס לסביבה שאני רואה באמצעות השמות שמגריט הטיל עליה וכישף אותה באמצעותן. והנה, שימו לב, משמאל כלפי מטה, בטור השמאלי, אני קורא מלמעלה למטה, אני רואה עץ שיטה. עץ, אחד מסוגי העץ, עץ שיטה. מתחתיו של עץ השיטה אני רואה לא פחות מאשר שלג. נש. מתחת לנש אני רואה מרש סופה. סופה, סופה. שערה, טמפסט. טוב, בטור הימני למעלה אני רואה את הלבנה, סהר, ירח. מתחת ללבנה, כבר אתם יכולים לראות את זה במו עיניכם, אתם רואים תקרה, פלאפון, ומתחת אתם רואים מדבר. אם מה שראינו שתי יצירות קודם היה קוורטט, כאן כבר הייתי קורא לזה סימפוניה שלמה, למרות שיש פה רק שתי יחידות יותר ממה שראינו קודם מאותו קוורטט, אבל כאן כבר המתחים, הדיאלקטיקות, בין האלמנטים הן כל כך מותחות, הדקונסטרוקציה המתחייבת היא כל כך שיטתית, שאני נותר באלם קול, השפה מתפרקת, לא אלמנט כלשהו עובר דקונסטרוקציה, אלא השפה כולה הופכת לכלי בטל, שאני או אתמסר לו בשלמות ופשוט אקבל את צוואב, באופן מוחלט, ואומר, זה מה שאני רואה, זה מה שאני רואה, כיוון שהמוח שלי פועל באמצעות שפה, ואני רואה כאן אכן א' ב' ג' ד', או שאני אומר, אני לא מבין מה אני רואה, כי אם אני אומר שאני רואה ביצה, או רואה מגבעת וכן הלאה, אז אני אומר, אבל מה, אני יצרתי סלקציה? הרי בזמן שאני מביט באותה ביצה, בזמן שאני מביט באותה מגבעת, הרי יש מתחת למגבעת, באמצעות קונבנציה הכי מושרשת שאנחנו מכירים, כיתוב, מה שאנחנו קוראים כיתוב, שמפרש את מה שאני רואה. אתם הולכים פה לשירותים, כתוב שם שירותים, כתוב שם גברים נשים, כתוב פה יציאה. אני לא יכול להתנהג אל השילוט יציאה כאן ממולי כאילו שזה לא. כי איך אני אפעל אם לא יהיה כתוב שם יציאה? או אם יהיה כתוב שם כניסה? אם יהיה כתוב שם היכל? אם יהיה כתוב שם מזבח, אם יהיה כתוב שם שמיים או סופה וכן הלאה. ולכן התחלנו עם דיאלקטיקה הגליאנית כביכול, והייתי אומר שהחופשתו של הגל רובץ כענן שמגהה את עינינו על כל התמונות שראינו מאותו רגע, כיוון שבכל רגע יש לנו פה דיאלקטיקה והשפה יוצאת לחופשה. וכאשר השפה יוצאת לחופשה, המחשבה שלנו משתתקת, ואנחנו נמצאים באותה סיטואציה שאני הגדרתי בראשית הקורס באמצעות המילה פרדוקס בכלל והפרדוקסים של זנון בפרט. כי עכשיו אני שב ומזכיר לכם שהמושג החשוב פרדוקס, שהיה תמרור ראשון בקורס הזה וקיבל אותנו בדרך בכלל אל מחוזות הנונסנס, פרדוקס, אני חוזר ואומר לכם, הוא המקום שבו משתתקת המחשבה. לא אכפת לי איך, על ידי התייחסות עצמית,
על ידי שיבושים במילים, על ידי התחבולות המסוימות של זנון, על ידי התנודתיות ההרמונית של שני ניגודים בפרדוקס השקרן. בכל מקרה, המשפחה הזאת, שנקראת פרדוקס, יש בה גם אחד טוטלי, שאיכשהו משבש צורות של חשיבה, ותוצאה אחת פטלית, היינו שהשפה שלנו משתתקת, כי אני מזכיר לכם, שלקחתי, בעקבות אגב פילוסופים של המאה ה-20, כמו מקס בלוק, תלמיד של וידגנשטיין ופרשן של וידגנשטיין, ואמרתי לכם שהפרדוקסים אינם ניתנים לחשיבה, ששם המחשבה יוצאת לחופשה כפויה. וזה מה שקורה לנו כאן. רק רגע, הייתה פה קודם, היו פה כמה הצבעות, אני מוכן לשמוע בקיצור, נמרץ, כן לנו זמן, בבקשה, גברת. ואיפה נמצא, אם נחליט החלטה כזו של אנרכיה קונספטואלית, שיטתית, איך ניצור קומוניקציה עם עצמנו? לא עם הסביבה ולא עם הזולת. הסביבה זה המציאות, הזולת זה האדם. עם הפנים, איך אני אממש את הרטרוספקט שלי על עצמיותי כסובייקט, אם המילים יצאו לחופשה, או כמו שאת מציעה, כל אחת מהן מתלבשת בכסות שונה, לא צפויה בכל רגע נפרד. את רוצה לבטל את השפה, את רוצה לבטל אותה על ידי צו מלכותי. מגריט עשה זאת בהדרגה. מה את אומרת? לתת לה קצת חופש. לתת לשפה קצת חופש, פירושו לבטל את השפה ולבטל אותי כיצור המשתמש בשפה. אני לא אומר שזה בלתי אפשרי. אני כבר הזכרתי כאן, בקורס הזה, את אותה יצירה קטנה ומלהיבה מבנה פילוסופית של הוגו פון הופמנשטל, מכתרו של לורד צ'נדוס, שבו לורד צ'נדוס מגיע למסקנה שהשפה בוגדנית, לא ניתן להישען עליה כדי לקלוט את העולם, ולכן מוטב להיפטר ממנה, ויפה מילה אחת קודם. אבל מה שאנחנו רואים כאן זה מין מעשה אונס מתמשך ביחסים של שקיפות סמנטית שבין השפה והמציאות, או בין המילה והרפרנס. אבל גם זה לא תמים. לפני שאני שומע כאן עוד הצבעה או שתיים, בואו תראו שוב מה קורה כאן. אבל עכשיו נראה. מה שלמעלה, שוב, אני פותח לפי הסדר מלמעלה למטה. עת שיטה, אני לא יודע אם אתם זוכרים איך נראה עת שיטה, אבל הוא רחוק מאוד ממה שאני רואה כאן, לא רק מבחינה דסיגנטיבית, אלא גם מבחינת קונוטציות. עת, הוא זקור, יש לו עלים, יש לו צורה מסוימת, הוא ניצב על הקרקע, במקרה זה גם מדובר בעץ חזק מאוד ואיתן וגדול, כאן מדובר על גוף, עצם חלקלק, נטול שורשים, נטול ענפים, הגלגל. למעשה הפער המנטלי בין ביצה ועץ שיטה הוא גדול מאוד. בואו נראה מה קורה בהמשך. מגבעת שחורה מסוג מסוים, שלג, המגבעת שחורה, השלג לבן. המגבעת הזאת יש בה צורה מאוד ספציפית שהיא שמייצרת אותה בעצם, כי הצורה היא המגבעת. שלג הוא אמורפי במובן, זהו הרמה. עכשיו, את זה אתה חובש על ראשך, על שלג אתה דורך. עוד סתירה. כלומר, אני רק רוצה שתבינו שכשמביטים בתמונה מתוך כבוד לאומן, אנחנו צריכים להיכנס לתוך נבחים, לתוך רבדים, באמצעות חקירה מסוימת, במקרה זה חקירה של רצועות דיאלקטיקה מופרעות שהולכות ומתפרעות יותר ויותר. אבל נמשיך, יש לכם שם את הכוס הזו וסערה, כוס שוב עם משהו שקוף מאוד, מוגבל, בעל צורה מאוד ספציפית, מאוד שברירי, כפוף לנו ומשרת אותנו. סופה בוודאי מתגבש מקונוטציות הפוכות כמעט בכל אחת מהרמות אשר אני כרגע מניתי, ולא אמת, כי חבל לי על הזמן. כן, בשל הניגוד. למה אנחנו אומרים שערה בכוס מים? כדי ליצור את הניגוד הזה בדיוק. עכשיו וכך הלאה, נעל אישה שחורה שוב, אולי פטישיסטית, עם סהר לבנה, כן, לין,
זה משהו שחולמים עליו, זה משהו שהוא עברירי מאוד, הוא מהבהב, מהובהב מאוד וכן הלאה. עכשיו, אני לא אמשיך עם האחרים, אתם יכולים לקחת את זה כשיעורי בית. ועכשיו, יש לי פה דיאלקטיקות, השפה פורצת את הגבולות, מכניסה אותי לאיזושהי סופה פנימית של מחשבות שאינן מצליחות להתארגן למערכת קונסיסטנטית. ואני נמצא, וזה העידון של היצירה, בכוחו של יוצרה, אני לא נמצא, אפילו עם כל הכבוד לאשר, בתוך איזושהי מערכת אופטית שבה ברור שמוליכים אותי שולל ויש סתירה בין המציאות כפי שאני מכיר אותה והמציאות כפי שאני רואה אותה. אלא המוח נכנס למאבקים קטנים מול עצמו, השפה בוגדת בו צעד אחר צעד, והוא מוצא את עצמו חסר ישע בעולם שאתה לא יכול לצפות ברגע הבא מה הנכסים שהוא מפקיר לידינו, כי אני לא יכול מתמונה אחת לדעת אם המצב לא ישתפר או יורה בתמונה הבאה. ואין אפיונים טובים מאלה לעולם הקפקאי. טוב, עכשיו, השיא כמובן, או מה שאנחנו כבר ראינו שוב ושוב, זו פעם שלישית שאני מביא כאן את התמונה הזאת, 1928, אנחנו שווים שנתיים לאחור, אלטרה היזון דזימאז' בגידתם של ה... לא יודע אפילו האם המילה תמונות היא הנכונה פה, בגידתן של המילים הייתי יכול לומר, בגידתן של המחשבות ב-1966, הוציא מישל פוקו הגדול ספר בשם למור לשוז, שתורגם כעבור 4 שנים ב-1970 לאנגלית, ושם יש אנליזה של הציור הזה, ואני רוצה רק להפיק מתוכו טענה אחת ויחידה. זו לא מקטרת, אבל הוא כותב לי שזו לא מקטרת. אז אם הוא כותב לי שזו לא מקטרת, האם הוא לא אומר לי, לא נותן לי דרך להגיע אל האמת? האם אני נמצא בפרדוקס? או להפך, יש קצחות, ומגריט עצמו אומר לי, אדוני תירגע, זו לא מקטרת, תתחיל לחשוב מחדש, מה זו תמונה של מקטרת? מה זה תמונה של מקטרת? כתוב פה שזו לא מקטרת, זה לא חלק מהתמונה? וכן הלאה. עכשיו, זו פשוט הנקודה שבה אנחנו עוברים לקפקא. כי אני חוזר ואומר, אם מלא דיברתי עכשיו על תמונות, ולא הייתי מכליל קומה אחת ומדבר איתכם על עולם, הייתי נמצא בתוך קפקא, ואנחנו עכשיו נעשה סקורסקיה מאוד מאוד קצרה לקפקא, יש לנו 40 דקות בערך כדי לדון באחד הסופרים המסובכים שבכל הזמנים, אבל אני חושב ש... את היבוא שלו לתוך הקורס הזה לנונסנס, אני אצליח להספיק גם ב-40 דקות, כיוון שדבר באופן מאוד מאוד מוכלל, ועם זאת אני רוצה להציג לכם כמה טקסטים קטנים. עכשיו, את רוב הטקסטים שאני רוצה להציג לכם, הפעם טרחתי להביא על דף כדי שתראו את הדברים כתובים. אתחיל מכמה דברים מפורסמים. אתם יודעים, קפקא 1883, 1924, היה מהאנשים הרזים בעולם, שקל תקופה מסוימת 35 קילוגרם, מת אחרי כמה שנים של שחפת וכמה שהויות בסנטוריומים. יש לו התכתבות מפורסמת עם אבי ועם 3 נשים שהיו חשובות בחייו. אחד האנשים המשפיעים ביותר על המאה ה-20. אולי אפשר למנות עוד 6 כאלה. ברמה של איינשטיין, ברמה של ויטגנשטיין, ברמה של אייזנשטיין. מה לעשות? במקרה זה גם כולם יהודים. עכשיו, ואף שכפי שכבר ציינתי לפני כמה דקות, ואין לי זמן להיכנס לביוגרפיות, מדובר באחד האנשים באמת המסקרנים במאה ה-20, מבחינת הסביכות הפנימית של חייו, חיי הרגש שלו וחיי האינטלקט שלו, והאניגמטיות שבו אולי היא יחידה במינה, משום ש... גם הסבכיות הנפשית שלו הייתה מאוד מאוד קשה, וגם היה אדם מאוד מאוד רפלקטיבי על עצמו. ולכן יש פה איזשהו מפגש נדיר בין שתי סגולות שונות מאוד של האישיות, אפשר לדבר על גאונותו. ועכשיו, קפקא, כפי שאתם יודעים, אמר בקיצור, למי שלא זוכר, באמת ובתמים, ציווה על ידידו הטוב
מנס ברוט לחלות את כתביו, ברוט פשוט מרד בציווי בירושה הזאת, והוא פרסם אגב בהוצאת שוקן הגרמנית, שעלה גם בניין מפורסם בברלין. הוא פרסם את הכתבים שלו, אבל אחרי מותו ב-1925, 26 ו-27 יוצאו הרומנים העיקריים של קפקא. בימי חייו יצאו כמה פרגמנטים במין כתבי עת מאוד מאוד שוליים, שרק האינטליגנציה בחשה בהם, וייתכן בקראו אותו 20, 30 או 50 אנשים. היו לו כמה ידידים מאוד מפורסמים, כתבו ביוגרפיות, מקס ברוט שחי תקופה מסוימת בישראל, פליקס וייץ'. מקס ברוט היה באותה תקופה כבר סופר מפורסם, למרות שהוא היה מבוגר ממנו בשנים ספורות, ומקס ברוט הוא שערך לאחרונה, ערך לבסוף את הספר, המשפט. עכשיו, כפי שאתם רואים בדף הזה שחולק לכם, אני עכשיו רוצה להיכנס לכמה פרגמנטים קצרצרים ולגלות מתוכם את הלוגיקה שלהם. ונתחיל אולי באחד הנובלות המפורסמות של המאה ה-20, הגלגול. אני אקרא גם מטמורפוזיס, אף כי השם במקור הוא גלגול, לא מטמורפוזיס. הגלגול מתחיל באותה סיטואציה של סיוט אולטימטיבי. בוקר אחד כשהקיץ גרגור סמסה מתוך חלומות טרופים, ראה והנה נהפך במיטתו לשרץ ענק. עכשיו, זה משפט כל פשוט, הוא בכוונה מאוד מאוד יבש, הוא בכוונה אין בו שום מלוא דרמטיות, וגם השפה שלו מאוד מאוד משפטנית, מאוד מאוד דיווחית. זה הסגנון המפורסם של קפקא, שלא תהיה לכם טעות, קפקא חי, קפקא ינק את הגרמנית שלו מהיינה ומניטשה, וכמובן מהרברלין, מגדולי השפה הגרמנית, אלא שהוא בנה. זו אחר התרומות שלו למאה ה-20, מין סגנון, סטיליזציה דיווחית במתכוון של המציאות, שמורידה את הסף של הגירוי ואת האינטנסיות של הרגש. הדברים הם פשוטים מאוד, כמעט כמו דיווח של משלה, תדה, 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 תדה. המשפטים מאוד מאוד בנויים מבחינה לוגית, מבחינה תחבירית. הקיץ משנה תרופה, וראה והנה נהפך מיטתו לשרץ ענק. הנקודה החשובה היא כך, היא בזאת, שגרגור סמסה, מהרגע שבאותו בוקר הרי אסון, מצא שהוא שרץ ענק, לא יכול לשנות את המצב. אבל היותו שרץ ענק מקפט מלכתחילה כל סיכוי שהוא ימשיך לחיות בתוך הסביבה שבה הוא חי. ולכן, די במשפט הזה, לפני שאני ממשיך בסיפור הקודר מאוד, כדי לומר לכם שקפקא מציג לנו את העולם של האנפרדיקטביליות המוחלטת. זה הציר המרכזי של קפקא. העולם הוא לא ניתן לניבוי מראש בשום אופן, וזה תמידית, לא בגלל שאנחנו חסרים כלים, או בגלל שהכלים שלנו כבר לא מתאימים וישתפרו בעתיד, אלא משום שזה המצב, הסיטואציון, המצב במובן האקזיסטנציאלי, האקזיסטנציאליסטים הם יורשים של קפקא במובן הזה. אני נמצא בתוך סיטואציה, אני נמצא בתוך מצב, המצב לא ניתן לשינוי, לא ניתן להבין אותו, לא ניתן להיחלץ מהפורענויות הנוראות שהוא מטיל עליך, ולא יכולת אפילו להרהר בדמיונך בכך שהוא התהווה רגע קודם. כלומר, המצב הזה נגדע באופן ברוטלי מן העבר, מן העתיד ומן המחשבה. משלושה כיוונים. הוא לא תוצאה של סיבות שקטמו, ולכן גם לא ניתן היה לצפות אותו מראש. הוא לא מוליך לשום אירוע נוסף שאני אוכל להתערב בו כאגן, כלומר כמישהו שעושה דרכו בעולם מתוך איזשהו חופש רצון מינימלי, והוא לא בר תיקון, כלומר הוא פטלי. אפילו אני אומר בלי להמשיך את הסיפור, כי הסיפור עוד כמה עשרות עמודים זה לגזור או לקטוף את הפירות אם תרצו, זה לגזור את המסקנות. בוודאי שגרגור סמסה לא יכול להמשיך לחיות כך, הוא לא יכול להמשיך לעבוד כך. יש לו עבודה הכי בנאלית שבעולם, אבל הוא צריך לראות בקרב בריאות, כיוון שהוא סוכן מוכר של כל מיני אביזרי פרווה קטנים. הוא צריך לפרנס את משפחתו כי אביו פשט רגל, ויש לו גם אחות צעירה יותר שצריך להסיע אותה וצריך להגן לה איזושהי נדוניה. הוא לא מסוגל לעמוד באף לא אחד ממשימותיו אלה, הוא לא יכול להראות את הצופה בחוץ, ולכן הוא מפסיק להיות בעל ערך למשפחה. הוא הופך למטרד רציני. למשל, אין לדעת אפילו מה הוא אוכל. לך תדע איך, ממה ניזון של הצנק. אי אפשר להזמין חברים או מכרים או איזה שהם ערוסים טנטטיביים
לגברת הצעירה, כיוון שוודאי שאף אדם לא ירצה שהגיש שלו יהיה שם צנק. אף כי יש גם מקרים כאלה, בוודאי, בעולמי. ועכשיו, לכן, יש לנו כאן בעיה, יש לנו כאן בעיה, גרגור סנסה הושלח, הושלח ביטוי של היידגר, הושלח לתוך בעיה לא ניתנת לריפוי, אין פלא. שבסופו של דבר, אחרי זמן לא כל כך רב, הורגים אותו. לא הורגים אותו איזו משפחה תרבותית, הומנית, הם לא יהרגו את הבן שלהם. אבל אם אני אומר הורגים אותו, ביום שהוא מת יוצאים פעם ראשונה מזה הרבה זמן, מתוך נשימת רווחה עמוקה לאיזשהו סוף סוף, איזושהי מסעדה שם בחולשה, מתרוננים חיים מחדש, המטרד הזה סולק, והנקודה הנוספת שאני חייב להדגיש היא שהשאלה איך זה קרה היא בכלל לא רק לא רלוונטית, אלא היא לא שייכת לקוסמוס הזה. לא שהיא נשאלה ולא קיבלה את התשובה, כי אין תשובה, אלא היא לא שייכת לקוסמוס. ולכן אסכם מפרספקטיבה אחרת ואציין שזו הפעם הראשונה שדבר כזה נכתב, וזו הסיבה שכך כאן נחשב לאחד המחדשים הגדולים, לא של הספרות במובן של ספרות נטו, אלא של מנטליות. כי אל תשכחו שאם מדובר 1915, אנחנו נמצאים עדיין בסיוע של העידן הניוטוניאני. אמנם כבר יש לנו תורת היחסות, אבל עדיין אין לנו תורת הקוונטים. עדיין בני אדם חושבים כפי שהם חושבים, ועדיין איינשטיין עוד שנים רבות אחר כך יאמר שהוא לא מוכן לקבל את הטענה שאלוהים משחק בקוביה, הוא ממשיך להיות דטרמיניסט. וקפקא מתחיל את דרכו מביטול מוחלט של כל סוג של דטרמיניזם. אין שום מערכת בעולם כמו זו שניוטון ניסה להוריש לנו מ-1687 שאנחנו יכולים לסמוך עליה כדי לנבא את הרגע הבא, להתכונן לקראתו ואולי לפעול על מנת למנוע אותו או לשפר אותו. אנחנו הושלחנו אל מחוץ למערכת החיים. אפילו הביטוי מוות הוא פשוט מדי בשביל זה, כי זה לא מוות, זה כיליון, זה חידלון וזה שיתוק מוחלט של המחשבה, כי אנחנו גם לא מבינים כלום. נמשיך. למשפט המפורסם, משפט הפתיחה של המשפט, הרומן הגדול של קפקא, מסתבר כי מישהו הוציא דיבה רעה על יוסף קא, כי יום אחד בבוקר נאסר על לא עוול בכפו. עכשיו, לא ייכנס כרגע למשפט, הוא מסובך, אבל אציץ בנקודה אחת מפורסמת. יש סתירות בתוך המשפט הזה. כדי לומר על לא עוול בכפו, אני צריך קודם משפט. אנחנו יודעים את זה אפילו מתוך חיים שלנו. כדי לומר זכאי או הלא עוול בכפו, אני צריך קודם את כל ההליך, את המיצוי של ההליך שנקרא משפט. הרי אתם יודעים שלא זו מלבד שאין משפט בספר הזה, אלא שאין דרך אפילו למצוא את המקום של המשפט, את האשמה, את הפרקליטים, את השופטים, את המושבעים, את הפרוצדורות, את החוקים, כלום. ולכן הספר הזה מתחיל בכך שעשו את יוסף קא, ובטענה המוסמכת של מה שקא מספר אוקטוריאלי, כלומר שמישהו שאומר לנו מראש, מתוך צפייה, הלא עוול בכפו, אבל זאת הוא יכול היה לומר רק אחרי מיצוי המשפט ולא יהיה משפט. שנית, מה פירוש אסרו? הרי אנחנו יודעים שהעובדה שהגיעו לשם שני אנשים ואסרו אותו, ואני אראה לכם דבר מסוים דומה מאוד מתוך בוניואל בסרט הזה רוח הרפאים של החופש, מה פירוש אסור? אף אחד לא מגביל אותו, לא בתנועתו, לא בנסיעותיו, לא בעבודתו, הוא ממשיך, הכל ממשיך כרגיל. הדבר היחיד שמשתנה זה לא מבחוץ, זה מבפנים. הוא מנסה, מאחר ואסרו אותו, אתם רואים? שוב, אני לא יכול לדבר, כי אם עכשיו תבקשו מתוך המילון שלי, המקובל על כולנו, כלומר מה שכיניתי כאן המודל המוסכם, שאני אגדיר לכם אסרו, אז אומר לכם, באחת האופנים המקובלים, בין אם זה על ידי הזיקים ובין אם זה על ידי שקבלו אותו או קלעו אותו או לקחו אותו, האדם הזה ניטל ממנו חופש התנועה. וזה לא המצב כאן. ההפך הוא הנכון. יוסף קא מתחיל בהתרוצצות זזיתית שאין לה רגע של הפוגה, כי הוא רוצה לדעת מה קורה. אלא שהוא לעולם לא ידע מה קורה. כי אין לדעת בשום רגע האם כל צעד שהוא עושה מקדם אותו, מעכב אותו, או אולי אינו אלא זינוק נורא אל תוך תהום, אין לדעת באף לא אחת מתנועותיו האם הוא עושה את הדבר הנכון או את היפוכו. ולכן, אם אנחנו נתגעים אחרי 200 ומשהו עמודים ומגיעים למסקנה,
כמו שהיינו יכולים להגיע אצל בקט, ששום דבר לא יקרה, כי אסור, אבל אף אחד לא אמר לו מה לעשות, כי יש משפט, אבל אין שופטים ואין מקום ואין פרוצדורות. בקיצור, אם אנחנו מגיעים לסוג מסוים של ניהיליזם, לפחות נרגעים מתוך התפיסה שכל התהליך הזה אין לו תוצאות, הוא לא קונסקוונטיאלי, כמו שאנחנו קוראים לזה, אין לו תוצאות. אוקיי, זה יכול להמשיך עוד 5,000 עמודים, אנו טועים, כי ביום הולדתו הבא, באים אותם שני אנשים שעשרו אותו, ולוקחים אותו למחצבה שוממת מחוץ לעיר ומוצאים אותו להורג. הוא כן החמיץ משהו, רק לא הבין אפילו מה, ואנחנו לא מבינים מה. זו פעם ראשונה בהיסטוריה של המערב, שהקורא מוצא את עצמו בתוך מבוך, לבירינט. מבוך עלילתי, מבוך דמותי, אני לא מבין מה הדמות הזאת עושה, מבוך של מוטיבציות, ולפני כולם, מבוך של העולם. העולם הפך למבוך. המבוך הוא כמובן האידיום המרכזי של קפקא. טוב, נמשיך. נמשיך למשפט הבא. הרי יסרו אותו. ועכשיו המשפט הבא לא מעיד על כך, אבל משהו השתבש ברוטינה. הרי זכרו לה שגם אצל גרגור סמסה משהו השתבש ברוטינה. ואזכיר לכם שאחרי שגרגור סמסה מקיץ משנתו, פוקח את עיניו וראש הוא שרץ ענק, הרי כפי שכל אחד מאיתנו היה מגיב. זו היכולת של קפקא לסחוב מהדרמה לתוך הרוטינה. זו היפשושיות המשפטנית שלו. הוא היה אגב בפרופסיה שלו במקצוע, היה משפטן ועבד בחברת ביטוח גדולה. היה עובד נאמן ומאוד העריכו אותו. ומה שקורה עם גרגור סמסה זה שהוא מבין שזה כנראה סיוד הבלותי, שזה שטות גמורה, או במילה אחת נונסנס, והדבר הטוב ביותר לעשות זה להירדם לעוד 10 דקות, ואז לקום ולרוץ לעבודה, למרות שכבר קצת בחור והוא אדם מאוד קפדן ולא אוהב לאחר. דעקה שכדי לישון הוא צריך להתהפך על ביטנו, כי הוא אוהב לישון על ביטנו, והוא לא יכול כי הוא מצא את עצמו על גבו. ועד שהוא מנסה להפעיל את 8 או 12 הרגליים הדקיקות שמתרוצצות שם, הוא לא מבין איך שולטים בהם, אז השמיכה שלו נופלת, מתגלגלת מטה, וזה פרג בחורף, ועכשיו בוודאי שהוא כבר לא יוכל להירדם. כלומר, אתה לא יכול להתעלם מהמפגע הנורא שפורע את הסדרים הקודמים על ידי ההרגלים של הרוטינה. זה מה שאנחנו כל כך אוהבים לעשות. בואו נשכח את זה, על המציאות כבר שם. בואו נמשיך ונשען. המציאות לא מרשה לנו. והמציאות לא ניתנת לעיכול, לא ניתנת להבנה, לא ניתנת לשדרוג. ולמעשה, כפי שמתברר לגרגור סמסה מהר מאוד, הוא הולך מדחי אל דחי. כלומר, כל ניסיון נוסף שלו איכשהו או להבין או לשפר, רק מזיק נזק נוסף שלאט לאט הם מצטברים לתוצאה בלתי ניתנת להיפוך ופטלית, כמו שאמרתי. עכשיו, מה קורה עם הרוטינה של יוסף קאר? ובכן גם, אני מזכיר לכם שיוסף קאר הוא רווק בן 30, חי בבית דירות שמזכירה אלמנה, וזה בית דירות מאוד מהוגן, ושימו לב מה כתוב פה. הנה, המבשלת של מרת גרובך, שבדירתה התגורר, שהייתה מביאה לו את ארוחת הבוקר בשעה שהיא דבר יום ביומו, לא באה הפעם. ועכשיו אם תסתכלו רגע במשפט, מבחינת התחביר שלו, או הזיקות הדקדוקיות, אני שואל אתכם, בביתה של מי התגורר יוסף קא? התשובה המיידית היא בביתה של המבשלת, וזה להוציא דיבה עליו, והוא יתבע אתכם, של לדבר עליה. כי הוא לא התגורר בחדרה של המבשלת. ולכן, אחרי שנכנסתי לחלק השני של המשפט, אני מתקן, אני עושה מין היפוך זיגזג, ואני אומר, לא, לא, המשפט מוליך אותי באינרציה מטעה. למעשה הוא כמובן גר בדירתה של מרת גרובך, שהיא המזכירה שם, והמבשלת של מרת גרובך מביאה לו את ארוחת הבוקר. אז אני ממשיך וקורא, שהייתה מביאה לו את ארוחת הבוקר, ואתה משתנה הנושא של המשפט והפך למרת גרובך, נכון? האם אתם חושבים שמרת גרובך הייתה מביאה ליוסף קא? הפעם תסתפקו עם מרת גרובך, שיש לה ודאי הוא הכי דין יותר טובים מהמבשלת. ולכן, תסתכלו טוב במשפט, אם לא הובן מה שאני אומר, המשפט מתעתע בנו ומייצר פער בין הדקדוק והמשמעויות. כלומר, בין, או אם תרצו, בין הסינטקס והסמנטיקה. בין הזרימה הדקדוקית ומה שאנחנו צריכים להבין. אנחנו אומרים משהו כזה.
יוסף קה? התגורר בביתה של המבשלת? לא. בביתה של מרת גרובך, שהייתה מביאה לו את ארוחת הבוקר? לא. המבשלת הייתה מביאה לו את ארוחת הבוקר. בגרמנית זה 21 מילים, באחרונה היא נישט. ובעברית אי אפשר היה לעשות את זה. כי עכשיו שימו לב שאני נושם בקושי, ועלול ללקוט בהתקף עד שאני מצליח משפט של 2.5 שורות, ואני מתנשם ומגיע רק כדי לשמוע לא בא הפעם, רק שבגרמנית זה מסתיים עם לא. כאן בעברית זה לא בא הפעם, שם זה הפעם, בא לא. ולכן אני מחכה, כי בינתיים עוד אין לי את הנשוא. יש משפט ארוך, אני מתחיל להתבלבל בין הזיקות של הנושא והמוסה, אבל איפה הנשוא? הנשוא שהייתה מורה להביא לו את ארוחת הבוקר, רק היא לא הביאה לו את זה. ולכן המשפט הזה נגמר בלא, אכזרי, הרוטינה הופרה, כל המשפט הזה מוליך אותי לעין, עין עם א'. לפחות אנחנו צריכים לדעת לאן הוא הגיע, בייחוד שיש לנו את הפועל החזק הגיע, שזה פועל של הסד, פועל של ניצחון, טוב, אז הוא הגיע, אנחנו יודעים לאן הוא הגיע, לכפר. אבל שימו לב, כפר הטירה לא נראה לעין. שלג עמוק כיסאו, כן? שלג עמוק כיסאו פני הכפר. אז איך אנחנו יודעים שהוא הגיע לכפר, אם הוא קבור מתחת לשלג? תשובה, כיוון שזה הכפר של הטירה, ואם אנחנו לא רואים את הכפר עקב השלג, אבל בכל זאת נראה את הטירה, נבין שהקונסטלציה הזאת מחייבת שזה הכפר של הטירה ואליו היה צריך להגיע. אבל אם רואים את הטירה, תראו איך קפקא מרחיק אותנו מזה. הר הטירה לא נראה לעין. ערפל וחשיכה סבוהו, אב הרהוב רפה של אור לא רימס על מקום הטירה הגדולה. לא נראה לעין, הוא מוקף בערפל, והנה מלכודת קפקאי טיפוסית, הוא גם מוקף בחשיכה. האם מישהו מכם פעם ראה חשיכה? האם מישהו יכול להביא לנו פיסת חשיכה לשיעור הבא, להדגמה? האם יש משהו כזה בעולם? חשיכה היא רק מילה, הכלכלה שגורמת בעיות מטאפיזיות לומר שאין שם אור. אז אי אפשר לומר שהחשיכה א' מקיפה את הטירה וב' חוסמת את האור שבה. למעשה אין בטירה אור, ולכן אני אומר שיש שם חשיכה. על מה פירוש שיש חשיכה סביב לטירה? הרי אין לי כל סיבה לחשוב שיש שם טירה. אני אומר, יש שם טירה ואני לא רואה אותה כי היא מוקפת בחשיכה? או הרבה יותר הגיוני לומר, אני לא רואה כלום כי אין שם כלום. וכדי להגיש את הנקודה ממשיך ככה ואומר, אב הבהור, רפא של אור לא רימז. כלומר, לא זאת אומרת שאני לא רואה כלום, גם רמזים או מסקנות מסוימות שאני יכולתי להשיג אינן שוות בסיטואציה הזאת כלום. למעשה אני נמצא בתוך מקום שאינו ניתן להגדרה. ועכשיו מגיע אחד המשפטים היפים מבחינתי, בוודאי בספרות הגרמנית של המאה ה-20, כי נאמר לנו שעה ארוכה עמד כה על גשר העץ המוליך מדרך המלך אל הכפר, והיה נועץ מבטו בריקנות המדומה למעלה. ורק מפאת קוצר זמן אני אבקש מכם פשוט לחשוב על צירוף המילים היחיד במינו, ריקנות מדומה. א', האם יש לו בכלל משמעות? וב', אם אין לו, איך ייתכן שכה עומד בנועץ מבטו שעה ארוכה, ובייחוד שהוא עומד על מקום רופף שלא היה מומלץ, כן, להרבות בעמידה עליו, גשר עץ שמוליך מדרך המלך אל הכפר, כלומר הצומת שבא ברגע שהוא ימשיך את צעד אחד הוא נפרד סופית מהעולם שבחוץ, ומכאן והלאה הוא שייך לכפר. דעקה שהכפר שייך לטירה, ויוסף, וכז, לא יוסף כז, זה כה, הגיע לשם על תקן גיאודזיה, כמו בית קרקעות, כדי לעשות פרצלציה. הוא הוזמן כדי לאפשר סוף סוף לאוכלוסי הכפר לדעת איפה הם חיים. למפות את הכפר, אתם מכירים את הביטוי, פרצלציה, טאבו וכן הלאה. ופירוש הדבר שהכפר לא ניתן לדעת אותו לפני שכה ישלים את עבודתו. אבל כדי שיפתח בה, הוא צריך את אישור אדוני הטירה. ואדוני הטירה שותקים תמיד, אין כל דרך להגיע אליהם. יש לכם כאן את פרדוקס השקרן באפיון קפקאי מושלם. כדי שהוא יתחיל במדידות שיאפשרו לו ולאחרים להתביית ולהבין את הכפר, הוא צריך את אישור אדוני הטירה שהם הגורם הכי חידתי ואניגמטי
בסביבה. כדי להגיע אליהם הוא צריך קודם לסיים את מדידת הכפר. יש לכם כאן מה שג'וזף הלר ב-1961 קרא מלכוד 22. כאן מתחיל הצירוף מלכוד 22. כלומר, שתי תכליות שמבטלות אחת את השנייה, כמו נחשי לעוקום, אין דרך להפריד אותם זו מזו, הם חונקות אחת את השנייה, אין דרך לצאת מהספח הזה. כן, בבקשה. העניין הוא שלא זו מלבד שאתה צודק, אלא שלא אוכלוסי הכפר ולא אלה שאולי הם אדוני עתירה מודים בו. הם לא מודים שהזמינו אותו, הם לא מודים שנתנו לו אישור כלשהו, הם לא מודים שהוא רשאי בכלל להישאר שם, מאידך גיסא הם לא תובעים ממנו להסתלק ולא מגלים אותו. הוא שוב נמצא במצב כמו יוסף קא, שלכאורה הוטלה עליו משימה מסוימת, אבל לא מסוגל לבצע אותה. שם הוטלה על יוסף קא משימה לטהר את עצמו. רק משל זה הוא צריך לדעת מה המנגנונים של המשפט, והאם בכלל יש משהו כזה. כאן יש מצב מאוד דומה, עם אלגוריה קצת שונה, יותר, הייתי אומר, אורבנית. כל ימי חייו הוא מנסה למצוא דרך אל האור המהובהב שבו הוא נעץ מבט בפסקה הפותחת. אבל הקרוב ביותר שהוא מגיע, ממש עמודים אחדים לפני סיום הספר, זה כאשר הוא הגיע למסקנה מאוד מאוד רופפת, שאולי ביום מן הימים, במהלך השבוע הקרוב, מישהו שכנראה קשור לטירה, יגיע לפונדק. לכן הוא עורב לו. והוא עורב לו. יום שלם. בסוף היום, מתוך עייפות, והוא לא הצליח לשים יד על אף אדם שיכול בכלל לשמש מדריך לנושא הזה, הוא פשוט נופל פיזית לתוך חדר. הנפילה שלו מהירה אדם שישן שם וכבר עבר משנתו, והאדם הזה מתחיל לקשקש אין סוף דברים, דרך חילות וכל מיני ידיעות ופיסות, אלא שאין לדעת אם הוא בכלל מוסמך, אין לדעת אם הוא בכלל שייך, אין לדעת אם הוא בכלל מבין את מה שהוא אומר, אולי הוא עדיין ישן, ועוד הרבה דברים אין לדעת. אבל אנחנו אפילו לא צריכים לדעת מה אין לדעת, כיוון שבלב אחי, סוף סוף, נפל לרצפה והוא יושן שינה עמוקה כל משך השיחה הזאת. הוא לא שמע כלום. זה הקרוב ביותר שהוא הגיע. אם אנחנו פותחים את המשפט ואת הספר כולו, אם הגיע, אז הנה הוא לא הגיע לשום מקום, והוא לא יכול להגיע לשום מקום, וזה מצבו של האדם. על פי קפקא. ועכשיו, יש לנו כמה וכמה דברים לעשות, ואני ארצה להקריא לכם עוד פרגמנט כלשהו של קפקא, שמייצג הרבה מאוד מה שאמרתי. סך הכל קפקא היה מסוגל לכתוב את כל מה שהוא רצה בשתי שורות. והנה מקרה כזה. העצים, אכן, כמו גזעי עצים בשלג אנחנו, למלאית עין, עומדים הם תלושים, ובדחיפה קלה תוכל להזיז אותם, אבל לא. אינך יכול, שכן מחוברים הם היטב לקרקע, אך ראה, אפילו זהו רק למראית עין. כאן אתם רואים את המושג מראית עין, שכל כולו מין פעפוע סייסמי של פרדוקסים, כי מראית עין יש אך ורק אם יש מציאות או אמת. אבל אומר קפקא, הוא תופס את זה משני הצדדים, שהכל הוא מראית עין, ואם הכל מראית עין, המושג מראית עין כמובן הוא חסר משמעות, ברור? כי מראית עין אני יכול לומר רק אחרי שבררתי ודידתי את האמת. אני אומר, רגע, זאת האמת, מה שאתה חווית קודם הוא כזב, מראית עין, אבל זה לא מה שקורה כאן. ועכשיו אולי אחד הפרגמנטים הפסימיים ביותר של קפקא, גם מפורסם מאוד, שנקרא בתרגום הישן דבר הקיסר, כאן יש לי תרגום חדש שאני לא מכיר, של קרמל, ואני אקריא לכם אותו פשוט. מסר קיסרי, ושימו לב שהפעם קפקא יוצא מגדרו להנחיח או לשאוב לתוך הטקסט את הקורא, אותי, אתכם, המאזינים. אני כבר לא נשאר בחוץ, הוא קובל אותי לתוך מה שהוא כותב על ידי אופי הכתיבה, שימו לב מה הוא עושה. הקיסר, כך נאמר, גמרנו. מהרגע שנאמר, כך נאמר, כל מה שאתם תשמעו מכאן והלאה הוא ופרח, אבל נמשיך. שיגר לך לפרט
לנתין האלוף, שזה כל אחד מאיתנו, לצל הזעיר, שנמלט מפני השמש הקיסרית למרחקי מרחקים, הולך וממעיט אותנו, וגם נרמז פה שאני נמלטתי מהאור של הקיסר, אז מה פתאום הוא משגע לי עכשיו משהו, מה? עכשיו הוא ילכול אותי מחדש, עלי כל חירותי התבטא בכך שאני לא רציתי להיות שם. לך דווקא, שיגר הקיסר מסר מעל ערס מותו. טוב, הוא ציווה על השליח, לקרוא ליד מיטתו ולחש לו את המסר באוזנו. כה חשוב היה בעיניו המסר, שציווה על השליח לחזור עליו באוזנו. במדרוש אישר את נכונות האמור. ולעיני כל הקהל המקיף את מיטתו, כל המחיצות הופלו, ועל מדרגות החוץ המתנשאות בהלף רחב, עומדים במעגל גדולה הממלכה, לעיני כל אלה שילח את הרץ. טוב, אז יש לנו כאן משימה קפקאית עליונה, יש את הגדול מכולם, את האור, את יודע הרזים, אולי את המחוקק של הבריאה, הקיסר, אבל הולך למות, כלומר, זו גם שאלה, האם המילים האחרונות של הקיסר עוד חשובות משהו, אבל נניח שכן, הוא משגר לך, שאתה הקטן מכולם, אין כל קשר בינך לבינו, וגם רצית לברוח ממנו, הוא משגר לך מסר. מסר קיסרי קדוש, עם רץ קיסרי מיומן, שעכשיו יוצא לדרך. שימו לב, השליח, איש חסון שאינו יודע לאות, יצא מיד לדרך. פושט פעם זרוע ימין, פעם זרוע שמאל, ומפלס לו מעבר בהמון. כשהוא נתקל בהתנגדות, הוא מצביע על סמל השמש שבחזהו, ואכן הוא מתקלם בקלות שאין כמוה. אבל ההמון כה רב, אין סוף למקומות מגוריהם. אם הוא נפתח לפניו שדה פנוי, היה אף כמו על כנפי רוח, ובין רגע היית שומע את הצליל הנהדר של הלמות אגרופיו על דלתך. אלא שאין זה כך, הוא לשב כל עמלו. עדיין הוא נדחק בדי עמל דרך העולמות של הארמון הפנימי. לעולם לא יתגבר עליהם, וגם אם יצליח בכך עדיין לא ישיג דבר. עוד יהיה עליו להיאבק כדי לרדת בגרם המדרגות, ואם יצליח בכך עדיין לא ישיג דבר, עוד יהיה עליו לחצות את החצרות, ואחרי החצרות את הארמון השני, המקיף, ושוב גרמי מדרגות וחצרות, ושוב ארמון, וכן הלאה במשך אלפי שנים. ואם בסופו של דבר יגיח מן השאר הקיצון, דבר שלעולם לעולם לא יקרה, עדיין תסתרע לפניו עיר הבירה, טבור הארץ, על גיבוב משקעה הגבוה, לא, איש לא יפקיע כאן, ועוד עם מסר של בר מינן, ואילו אתה יושב לך אל חלונך, וחולם על המסר בערוב היום. אני חושב שזה אחד הפרגמנטים, לא רק היפים, אלא הפסימיים ביותר, שבין השאר מבהירים לנו, שהעולם של קפקא, שהוא גרוטסקי ולכן גורם לנו לחייך בהרבה מקומות, הוא הפסימי ביותר שאפשר לנמיין אי פעם בתולדות תרבות המערב, כי הוא אומר, לא רק שאין תקווה, לא רק שאין דרך, לא רק שאין פעולה, אלא שאין משמעות, ולכן אין אפילו מה לחפש. וזה נקרא במילה אחת, שקפקא הוריש מצד אחד לאקזיסטנציאליסטים, ומצד שני, כפי שאתם רואים בתרשים, לבקט, יונסקו, ורבים אחרים, אבסורד. לזה אנו קוראים אבסורד. אבסורד הוא לא שטות ולא נונסנס במובן שאנחנו עוסקים בו. אבסורד הוא מצב קיומי של היעדר מוחלט של משמעות ומשמעותיות. אין לא משמעות שאנחנו יכולים להשיג ולא משמעותיות שלה אנחנו יכולים לחתור. ועכשיו לקפקא יש יורשים רבים. אי אפשר בכלל לחשוב על הספרות של המאה ה-20 אחרי קפקא בלי קפקא. וגם רשום לכם כאן כמה, מינה טליסרון ובורחס ועוד רבים וטובים, חלקם רשומים פה, חלקם גדולים מאוד במדרג, חלקם נמצאים מחוץ לדלתות הפנתיאון, אבל עכשיו אני רוצה להקריא לכם שני קטעים, לדעבוני כבר לא היה מקום לרשום אותם על הדף, אקריא אותם בכל זאת, אני מקווה שתעקבו. אני עכשיו מדבר אולי היורש הגדול ביותר של קפקא, בספר המופלא ביותר שלו, מקס פריש עם יהש מגנטנביין. מ-1964, זה ספר וירטואוזי של עצמו, וכך הוא מתחיל. הנוכחים בשעת מעשה, רגע, רשמתי את זה. הנה. הנוכחים בשעת מעשה, שימו לב, מן האחרונים שעדיין דיברו עמו, ומה קרה בהיראים, מספרים, שוב המספרים הזה, שמבטל את כל הדבר, שבאותו ערב לא היה שונה מן הרגיל. הוא, הכוונה לגנטנמן, לא שונה מן הרגיל. הוא היה ער, אבל לא יותר לעמידה. הם סעדו סעודה טובה, אבל לא בבזבזנות. מתחילות
הסתירות הקטנות, הלא ברויות, מה פרוסדו, אבל לא בבזבזנות. משהו כאן מתחיל לצרום, משהו לא קוהרנטי, ברור, לא סתירה ישירה, אלא כמו, אני מזכיר לכם, הציור הנפלא הזה של מגריט, הרוצח המאוים, אבל אין שם סתירה. הדברים לא מתלכדים, האביזר הזה לא מתאים לאביזר הזה, ואלה נראים כמו תאומים, ואולי בכלל תמונה. משהו מתחיל פה לחרוק. ודיברו אומנם הרבה, אולם דברים רציניים עומדים ברומו של עולם. מה זה האולם הזה? העולם הזה לא שייך. אתה לא מבין אותו. גם הוא דיבר, אם כי בעיקר בהתחלה, ולא פחות מן האחרים. שוב, אם תחשבו על המשפטים האלה, המשפטים האלה לא קוהרנטיים, היה צריך הרבה מחשבה כדי לבנות אותם. רק בהתחלה ולא יותר מן האחרים. מישהו התפלא אמנם על מבטו העייף, כאשר הקשיב לדברי האחרים. אחר כך השתתף מחדש בשיחה בבדיחות הדעת, על מנת להבליט את נוכחותו. כלומר, בבדיחות הדעת זו הדרך להבליט את נוכחותו. בקיצור, זה בקיצור, כלומר מסכים כל התהליך, בשום פנים ואופן לא התנהג אחרת מכפי שהכירו את התנהגותו עד כה, אבל נאמר לנו קודם שלא בדיוק מכירים אותו כאלה מכרים אקראיים, שעדיין לא מכירים את ההיסטוריה שלו. אחר כך יצאה כל החבורה ביחד אל אחד הברים לשתות. בהתחלה עמדו שם במילן, אולם אחר כך פשטו את המילים והצטרפו להולכים אחרים שלא הכירו אותו וישבו עמהם, אז בכלל בשביל מה להזכיר אותם. אולי בגללה משתתק, האומנם הרי נאמרנו כבר קודם שהוא מיד לדבר, אז לא בגללה הוא השתתק, לשתייה הזמין רק עוד קפה, למה אנחנו יודעים מה הוא כבר השמין קודם, או שזה מופרך, אבל, זה אבל המתאים פה? כך הם מספרים, מי שחזר מן השירותים, במינים האבל הזה, קושל אותי עם הקפה, וזה בכלל לא שייך. מי שחזר מן השירותים היה חיוור מאוד. בעצם, הבחינו בחברונו רק לאחר שחזר, ולא ישב עוד במקומו. איך בדיוק הבחינו אז בחברונו? האם בכלל הם שמים אליו לב כשהוא יושב ושותק? אלא ביקש את סליחת הנוכחים משום שהיה ברצונו ללכת הביתה. כך זה ממשיך. כל משפט נוסף משקיע אותנו עמוק יותר בתוך עולם חסר קוהרנטיות. עכשיו אני עובר לספר מ-1970 של פטר הנטקה, מהיורשים הגרמנים הגדולים של האגף הקפקאי, ואסתפק בפסקה קצרה. גם היא הפתיחה. כשטכנאי הבניין, יוזף בלוך, שוער כדורגל מפורסם לשעבר, התייצג בבוקר לעבודה, הודיעו לו שהוא מפוטר. והוא אפילו לא מורה, תראו. מוזרים הם בגרמניה, שהוא מפוטר. אבל טוב, אני אקריא לכם זה מחדש, כיוון ש... יש פה משהו יפה, מעין כמוהו. כשטכנאי הבניין יוסף בלוך, שואל כדורגל מפורסם לשעבר, התייצג בבוקר לעבודה, הודיעו לו שהוא מפוטר. על כל פנים, עם הופעתו בפתח הצריף, שבו שהו הפועלים באותה שעה, הרים רק מנהל העבודה את עיניו מארוחת העשר שלו. ובלוך פרש זאת כהודעת פיטורים. ועזב את אתר הבנייה. אני באמת נאלץ לומר שאני בטוח שמשרד החינוך היה מוכן להרבה כסף לשלם עבור סוג כזה של מנטליות אצל המורים, כן? הם אפילו לא יוצאים מכים. טוב, תראה זאת כבר פתאום, בזל בתר הבנייה. עכשיו שימו לב, ברחוב הרים את ידו, אבל המכונית שעברה לו ידו לא הייתה מונית. אף כי בו כלל לא הרים את ידו כדי לעצור מונית. לבסוף שמע כל בלנים לפניו וכו' וכו', כך זה ממשיך. מסתירה... חרדתו של השוער בביתת ה-11 בתרגומו של גילון טורי, ספר קטן, עמוס סתירות, אין בו משפט אחד הגיוני. יצירת נונסנס נפלא. ועכשיו לסיום, מאחר שאני רוצה את השיעור הבא להקדיש לוויסקרול, אז עכשיו אני משלם חוב בעצם מלפני שני שיעורים, כי אנחנו, משני שורים והשור האחרון, כי אנחנו דיברנו על אינטרטקסטואליות. אנחנו דיברנו על פוסט-מודרניזם, אנחנו דיברנו על דקונסטרוקציה. היום אנחנו המשכנו לכיוון שאינו פוסט-מודרני, אלא מקדים את הפוסט-מודרניות ב-50 שנה, אבל מבשר אותה, שאינו אינטרטקסטואלי, כיוון שקפקא הוא ממש אחד הסופרים הכי אנטי-אינטרטקסטואליים במאה ה-20, הוא בכלל לא מזכיר כמעט אף לא שם או טקסט אחר שאנחנו צריכים לידע על מנת להבין איפה אנחנו נמצאים.
אבל הוא דקונסטרוקטיבי באופן מוחלט, כיוון שהוא מבצע את הדקונסטרוקציה שלו הישר לתוך החשיבה באמצעות הטקסטורות והסינטקס של הטקסט עצמו. ולכן אני רציתי עוד לפני שבוע להראות לכם מה זה אינטרטקסטואליות. ואנחנו עוד נמשיך אולי מילה או שתיים על קפקא ולויס קרול, יהיה הנושא שלנו בשבוע הבא, ועכשיו אנחנו נסתפק בלראות קטע אחד של אינטרטקסטואליות, ובשביל זה אני רוצה שאתם תראו גם את הטקסט המקדים אותו. אז אם כן, נתחיל בטקסט שאחר כך מיובא לשם, והוא הסיום היפה של אחת מיצירות היפות של הקולנוע במאה ה-20, היצירה של ברגמן מ-1957, אחותם השביעי. מה שקורה זה שחבורה שלמה של צליינים, צלייני משמעות, אנשים, הגיבור בא לעולם כדי לבקש משמעות, הוא אנטי-קפקאי, והמוות שאיתו מנהל דין ודברים לכל אורך הסרט אסף אותו ואת אלה שהיו לצידו, רק שלישייה קדושה אחת, השלישייה הקדושה איכשהו נמלטה מן המצור, ויש שם שלושה אנשים תמים, גבר, אישה ותינוקם, שנקראים בצורה מאוד פשוטה יוב, מאיה, זה השילוש הקדוש, ואם זה מה שהגבר רואה, אז מיכאל בוא נראה את הקטע הראשון. ברגמן, הסיום של החודם השביעי. Ser du, Mia? Jag ser dem. Där borta på den mörka ovädershimlen. De är där allihop. Smeden och Lisa. Och riddaren Ravel. Och Jöns och Skap. Och den stränge herren Döden. Bjuder dem till dans. Han vill att de ska hålla varandra i händerna. Och så ska de föra dansen i en lång rad. Och först går den stränge herren. Med Lisa. Att kan ni själv dans? Asher! בסיום הסרט של רודי אלן, שכבר היינו מתוכו פה שני קטעים. אהבה ומוות מ-1975. הסיום, בוריס גרושנקו, שאנחנו ראינו אותו מתחייל כאן, מוצא להורג. הוא ניסה להתנקש בחיי נפוליאון, הוא כמובן נתפס, והוא עומד להיות מוצא להורג. העניין הוא שבלילה הקודם, בלילה שזה שחר הבוקר שלו, היא התגלה אליו מלאך שביסד לו שהוא ינצל, שהקיסר יחון אותו ברגע האחרון ממש, לכן הוא הולך אל קיר המוות בביטחון עצמי שכנראה חיים נפוליאון לא ראו מעולם. אבל כפי שמתברר זה היה מלאך כזב, והורגים אותו באותו זמן אשתו, מרגע זה אלמנתו ודודניתה מדברות אי שם, ובסוף כולם מפגשים, ואני רוצה שתראו את הקטע הזה, הקטע המסיין של הסרט הזה של רודי אלן, אולי כאפיון יפה במיוחד, מבריק ואלגנטי לאינטרטקסטואליות. כלומר שכדי בכלל להבין את המתרחש כאן ולהתענג על זה, אני צריך לבחוש טקסטים רבים ולהפוך אותם לשלם חדש. בבקשה מיכאל לקטע הבא. Closer, you don't want to miss, you know. Looks bad on the report. Hey! Well, the emperor's really cutting close. I got a flare for the dramatic. That old sly boots. Hi! It's a very complicated situation, Cousin Sonia. I'm in love with Alexei. He loves Alicia. Alicia is having an affair with Lev. Lev loves Tatiana. Tatiana loves Simkin. Simkin loves me. I love Simkin, but in a different way than Alexei. Alexei loves Tatiana like a sister. Tatiana's sister loves Trigorin like a brother. Trigorin's brother is having an affair with my sister, who he likes physically, but not spiritually. Natasha is getting in the mood. The form of Mishkin and Mishkin is sleeping with the form of Traskov and Toskov.
Natasha, to love is to suffer. To avoid suffering, one must not love. But then one suffers from not loving. Therefore, to love is to suffer, not to love is to suffer. To suffer is to suffer. To be happy is to love. To be happy, then, is to suffer, but suffering makes one unhappy. Therefore, to be unhappy, one must love, or love to suffer, or suffer from too much happiness. I hope you're getting this down. I never want to marry. I just want to get divorced. Well, look! Look! It's Boris! I got screwed. How? Oh, I don't know. Some vision came and said that I was going to get pardoned and they shot me. You were my one great love. Oh, thank you very much. I appreciate that. Now, if you'll excuse me, I'm dead. What's it like? What's it like? You know the chicken at Tresky's restaurant? Yeah. It's worse. Worse than the chicken at Tresky's. Oh, well, life must go on. The last traces of the shimmering dusk are setting behind the quickly darkening evening. And it's only noon. Soon we shall be covered by wheat. Did you say wheat? Wheat. Wheat. I'm dead. They're talking about wheat. The question is, have I learned anything about life? Only that human beings are divided into mind and body. The mind embraces all the noble aspirations like poetry, philosophy, but the body has all the fun. The important thing, I think, is not to be bitter. You know, if it turns out that there is a God, I don't think that he's evil. I think that the worst you can say about him is that basically he's an underachiever. After all, you know, there are worse things in life than death. I mean, if you've ever spent an evening with an insurance salesman, you know exactly what I mean. The key here, I think, is to not think of death as an end, but think of it more as a very effective way of cutting down on your expenses. Regarding love, what can you say? It's not the quantity of your sexual relations that count. It's the quality. On the other hand, if the quantity drops below once every 8 months, I would definitely look into it. Well, that's about it for me, folks. Goodbye. טוב, יש לכם חומרים במחשבה לפחות לשבוע. תודה לכם, עד כאן היום. תודה רבה, תודה רבה.